מתנן אל השם בעת ההיא לימור וכו'. הפרשה הזאת היא כולה מדברת רבותה על העניין של תפילה. תפילה והתחנן. האור החיים אומר והתחנן אל השם. מה זה תפילה? איך צריכה להיות בתחנונים? בעת ההיא, בשעת רצון וכו'. הוא מדבר על זה עכשיו. הוא מביא, משה רבנו התפלל 515 תפילות כמניין והתחנן שיכנס לארץ. שואל, מה העניין של כל כך הוא התפלל? מה העניין שמשה רבנו התפלל כל כך הרבה תפילות? אתה מתפלל פעם, פעמיים, שלוש, לא הולך, גמרנו, די. משה רבנו מתעקש, מתפלל ומתפלל. הגמרא אומרת, מובא במסכת שבת, כשעלה משה רבנו למרום, מקבל את התורה, אמרו, מה לילו את משה בינינו? רצו לשרוף אותו. אמר להם, מקבל את התורה, בא, אמרו המלוכים, מה? חמודה גנוזה שיש לך 974 דורות, קודם שאתה רוצה לצאת לבשר ודם, אמר הקדוש ברוך הוא חזר להם תשובה, נתיירה משה רבנו פחד שישרפו אותו. אמר משה ריבונו של עולם, תורה שאתה נותן לי, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך, אמר להם אתם הייתם במצרים, אתם יש לכם יצרה של, של עבודה זרה, של לשבת. שואל הרב, מה הייתה והאמינה של המלאכים? המלאכים לא ידעו שהתורה כתוב בשבת, כתוב במסע ומתן, מה הייתה המינה שלהם? זה דבר יפה רבותיי, כדי להבין את הדבר הזה, מה הייתה המינה של המלאכים לקבל את התורה, אומר משל. משל למה הדבר דומה? היה איזה עיר אחד שהיה להם רב, רב העיר, והרב הזה מאוד היה אהוב, בדרך כלל קשה מאוד שרב יאהבו אותו כולם, אבל הרב הזה היה אהוב מאוד. כולם אהבו אותו, אבל הוא כבר נהיה זקן. כבר הגיע לגיל מבוגר. ואז הוא אמר להם, רבותיי, אני מצטער, אני כבר לא יכול להנהיג עיר כזאת גדולה, יש הרבה, הרבה תפקידים. אני הולך לעיירה קטנה. עיירה קטנה, שם אני הולך להנהיג את העיירה. מאוד שמחו אנשי העיירה הקטנה, קיבלו אותו בכבוד מלכים. ביום שבאו לעשות לו טקס, הגיעו אנשי העיירה הגדולה. והתחילו לריב איתם, מה פתאום שתיקחו את הרב שלנו? הרב שלנו שנים איתנו, אנחנו רגילים אליו, בשום פנים ואופן לא תיקחו את הרב. נהיה מריבה ביניהם. טוב, אמרו בוא נחכה למחרת, נהיה מה יהיה. עוד פעם הם באים, אמרו אולי עכשיו ירגעו העיירה, אלה אנשי העיר הגדולה. הם באים לעשות את הטקס, עוד פעם אנשי העיירה הגדולה, מתחילים לריב איתם, אתם לא תיקחו לנו את הרב שלנו, אנחנו רגילים אליו, אנחנו מריצים אותו. בפעם השלישית באו אליהם אנשי העיירה ואז הם אמרו אנחנו נגיד לכם את האמת, אנחנו יודעים שקשה לו להניג את העיר הגדולה, אבל תדעו, אנחנו כל מה שעשינו את זה, עשינו את זה כדי שאתם, אם היינו נותנים לכם את הרב שלנו ככה, לא הייתם מעריכים אותו. אנחנו רצינו שתראו כמה הרב הוא חשוב, כמה הרב הוא מכובד בעינינו, שלא תחשבו שקיבלתם מזה משהו כאן. ככה אומר הרב, המלאכים ידעו שבבית התורה מגיע לעם ישראל, אבל הם רצו להראות, תדעו אנחנו נלחמים עליה, שתדעו שאתם הולכים לקבל דבר גדול. המלאכים עשו את זה בכוונה כדי להראות לעם ישראל, שתדעו שאתם הולכים לקבל את הדבר הגדול ביותר בבריאה, זה התורה. התורה זה הדבר, הדבר אין, כל העולם נברא בשביל התורה. כמה שם ברא דברים בעולם, כמה דברים, אבל אומר הקדוש ברוך הוא, אני בראתי את העולם, אני יודע מה, ואומר להם, זאת הדבר, המתנה הכי גדולה שיש בכדור הארץ, זה תורה. אדם שיושב, יכול יושב מול ספר, עומד, לומד, איזה השתבר שמו, איזה מתנה, איזה אי אפשר לתאר רבותי את הזכות הזאת שיש לבן אדם שהוא זוכה, זאת השם. אומר הרב, עוד דבר, משה רבנו באמת התפלל כל כך הרבה תפילות. אומר הרב, תדע לך, שאין תפילה ששווה ריקם. יש מספר מסוים, למשל אדם מבקש על ילדים, עכשיו הוא מתפלל, קצבו לו בשמיים 30 תפילות על ילדים, הוא מתפלל, מתפלל, מתפלל 20 פעם כבר מתייאש, אומר די גמרנו. אבל אם הוא היה יודע, כמו בן אדם חוצב איזה, יש איזה קיר, חוצב, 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 מחכה כבר לעוד את החור, לא הולך, נשאר לו עוד קצת, עוד קצת, כבר יראה את החור. אומר הרב, תדע לך שיש מספר של תפילות שהבקשה שלך תתקבל. אף פעם אל תתייאש, קווה אל השם, חזק ויאמץ ליבך, כי תדע, משה רבנו בא לגלות את זה לעם ישראל.
הקדוש ברוך הוא אומר לו, רב לך, די, זהו, אל תמשיך להתפלל. זאת אומרת, אם הוא היה ממשיך להתפלל, התפילה הייתה מתקבלת. להגיד לך שלפעמים זה תלוי לפי מספר תפילות, הבקשה שלך מתקבלת. לכן רבותיי, אסור לזלזל בשום בקשה. עוד בקשה, עוד בקשה, אתה מתקרב ליד. זה הרעיון רבותיי של תפילה, שנזכה בעזרת השם, קבל השם, חזק ויאמץ ליבך.